הורמונים במוח שלך זזים אחרת. מה זה הרכב? שבמוח יש איזה חומרים מסוימים, זה לא, האטומים במקום לזוז ימינה זזים שמאלה, במקום לזוז בסיבוב כזה זזים בסיבוב הפוך, זה כל הסיפור. עכשיו אתה אוהב את ה... אתה אומר שהאטומים זזים ימינה, אני אוהב את זה, שהם זזים שמאלה, אני לא אוהב את זה, אוקיי? עכשיו אתה צריך להטיל ספק, לשאול את עצמך, תראה, למה הבעיה שלך זה לא שאתה רעב גם כן, הבעיה שלך זה שרע לך מזה שאתה רעב. זאת הבעיה, נכון? עכשיו, למה רע לך מזה שאתה רעב? כי אתה אומר, אני לא רוצה להיות רעב. אני לא רוצה להיות רעב, ולכן רע לי מזה שאני רעב. נכון? אז מה שאתה צריך לעשות, להגיד, למה רע לי מזה שאני רעב? למה רע לך מזה שאתה רעב? נגיד שעכשיו אתה רעב ורע לך. קודם כל תראה, אם יש אוכל תאכל. עכשיו, אני אגיד שאין אוכל, אתה אומר, רגע, למה רע לי מזה שאני רעב? האם אני חייב להרגיש רע מזה שאני רעב? אני שואל אותך, אתה חייב להרגיש רע מזה שאתה רעב, לדעתך? העוצמות של, ה... של התחושות הרעות הן יותר גדולות, יותר חזקות של הרעות. של... כן, אבל, של... אני שואל, אבל אני שואל שאלה, האם אתה חושב שבן אדם רעב חייב להרגיש מזה רע? מזה שהוא רעב? אני התרגלתי לחשוב שזה... אני שואל אם אתה חושב שחייב... לחשוב שזה רע, או שאולי יש דרך לחשוב שזה טוב, או שאולי יש דרך לחשוב שזה לא משנה. נגיד אנשים שצמים, ביום כיפור צמים נגיד, אז הם שמחים, חלקם, שמחים מזה שהם רעבים, כי אומרים, אני מזדכך. זה שהם סובלים. כן, אני מזדכך, אני נהיה יותר רוחני, אני... מבין? לדוגמה, עכשיו, זאת אומרת, זה שזה כואב, זה לא בהכרח מחייב שתרגיש רע, שאלה מה אתה מבין על זה. לא ברצון. נגיד שאתה בחדר כושר, נגיד, השרירים כואבים. יש כאלה שנהנים מזה. הרי זה כיף, נכון? איך אני משתפר? לא, לא לא משתפר, הוא נהנה מהתחושה עצמה. הוא אומר, אני מרגיש שאני חי. טוב, זה משהו אחר, זה לא נעשה. כן, כן, כן. סבא, מה זה? תראה, מה שאני מנסה לומר... זה גם תלוי ברצון? אני רוצה להסביר לך משהו אחר, תקשיב. איפה אמרת שאתה רעב? בואו תבינו איך זה עובד. איפה אמרת שאתה רעב? בעבודה בלילה, נכון? עכשיו תסתכל, למה אתה הולך לעבוד? כי אתה לא רוצה להיות רעב. למה אתה הולך לעבוד, תכלס? משלם. רק בגלל שמשלם לך? לא עשתה. משלם לך? לך במקום זה, לך לקנות פיצה, מה אתה עובד פה? לא מותר. מה? איך לא מותר. אתה מסכים איתי, אנשים הולכים לעבוד הראשון, זה כי הם לא רוצים להיות רעבים. זאת אומרת שאתה הולך לעבוד כדי לא להיות רעב, אז בעבודה אתה רעב עכשיו, עכשיו אם אתה תצליח לשכנע את עצמך שלא אכפת לך שאתה רעב, זה גיד, אם לא אכפת לי שאני רעב, אז בוא נלך הביתה, בשביל מה לעבוד בכלל? תבין, אתה כאילו פועל משני כוחות שונים, זאת אומרת, אתה הולך לעבודה כדי לא להיות רעב, אבל בעבודה, ועכשיו אתה בעבודה מתמודד עם רעב, אה? אתה הולך לעבוד כאילו, הוא הולך לעבוד כדי שיהיה לו כסף, כדי לקנות מזון, כדי לא לסבול כאבים. אבל בעבודה עצמה הוא מרגיש רעב. שנייה, בעבודה עצמה הוא מרגיש רעב. עכשיו, מה שאני מנסה להגיד, שאתה צריך להבין שכל הפעולות שאתה עושה במשך היום, הן כדי שלא תהיה רעב. כדי שלא תרגיש כאבים. אתה אפילו הולך לעבוד כדי לא להיות רעב. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, אתה שטפת לעצמך את המוח, והעולם שטף לך את המוח של להיות רעב זה רע. ואם כואב לי הגוף זה רע. ככה שטפו לך את המוח. עכשיו, אתה כל כך משוכנע בזה שכאבים זה רע ושלהיות רעב זה רע, אתה כל כך משוכנע בזה עד כדי כך שאתה אפילו בלילה הולך לעבוד. אתה מבין? עכשיו, אז מה קורה? אז ברגע שהכאב פוגש אותך בסמטה חשוכה באמצע הלילה, אז אתה סובל ממנו. אבל מה שאני בא להגיד שאתה צריך להבין, אתה שומע? אתה צריך להבין שהרעב הוא לא טוב ולא רע. הכאב הוא לא טוב ולא רע. זה אתה מחליט אם אתה רוצה אותו זה טוב, אם אתה לא רוצה אותו זה רע. עכשיו, אם אתה לא מבין את זה, אז אין מה להתקדם קדימה. אבל אם אתה אומר כאב זה רע נקודה, אין מה להתקדם. אבל אם אתה מבין שכאב זה לא טוב ולא רע, זה שאלה אם אני רוצה את זה או לא, אז יש לך סדר בראש. אני הולך לעבוד כי אני לא רוצה להיות רעב, אבל אם אני כבר רעב, אז אני יכול להגיד שאני לא אכפת לי, לדוגמה. מה אתה מבין? אמרת שאתה רעב בלילה, איך להטיל ספק ברעב? להטיל ספק
שתחושת הרעה היא גם לפי הרצון של הבטן, שאם אני רוצה אותה או לא רוצה אותה, ואם אני לא רוצה אותה, אז אני שולה מזה, ואם אני רוצה אותה, אז אני נהנה מזה. ואם לא אכפתך, אז אתה לא סובל ולא נהנה. כי אתה יכול להיות אני רוצה, אתה יכול להגיד אני לא רוצה, אתה יכול להגיד לא אכפת לי. זה גם אופציה, יש שלוש אופציות. אוקיי. כאילו אתה לא חייב להתאהב בזה, מספיק שתגיד לא מפריע לי. מה כן, מה הבנת אותי? שאני מוכר לפי מה שבא לי. נכון, אתה יכול להגיד אני רוצה, ואז יהיה לך טוב, אתה יכול להגיד אני לא רוצה לך רע, ואתה יכול להגיד לא אכפת לי ולא משנה לי, אז לא טוב ולא רע. אוקיי. עכשיו, למה בעבודה קשה לך לחשוב שלהיות רעב זה לא רע? כי אתה הולך לעבוד בגלל שאתה חושב שלהיות רעב זה רע. אז אתה בו זמנית צריך לחשוב שלהיות רעב זה לא רע, זה ניגוד. ולכן זה קשה, אבל אין פתרון אחר. מה אתה מבין? הבנתי. תסביר. לא. לא צריך. תסביר אותה עוד פעם. אני אנסה להסביר. תסביר לי. אתה הולך לעבוד בעצם כי אתה לא רוצה להיות רעב. ואז אתה מגיע לעבודה, ואז אם אתה מרגיש תחושה של רעב, אז בעצם אתה בקונפליקט, כי הלכת בעצם לא להרגיש את זה, ואתה כן מרגיש את זה, אז יש לך איזה קונפליקט כזה. אני אמרתי משהו קצת שונה. אמרתי, הוא עמד מצב נתון. הוא רעב, נגיד, בלילה בעבודה, איך להתמודד. אז מה אנחנו מנסים להגיד? אנחנו מנסים להגיד לו, תגיד, לא אכפת לי שאני רעב. תגיד, אני רוצה להיות רעב, יש לנו שלוש אפשרות. או, אני לא רוצה להיות רעב. או, אני רוצה להיות רעב, או לא אכפת לי אם אני רעב או לא רעב. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שהוא קשה לו מאוד להתחבר, יהיה לו קשה מאוד להתחבר למקום שאומר, לא אכפת לי שאני רעב, או אני רוצה להיות רעב. למה? כי עצם זה שהוא נמצא שם בכלל, זה בגלל שהוא חושב שלהיות רעב זה לא טוב. זה כאילו שני שכלים מנוגדים. כאילו הוא בחר אפשרות אחת, ובעצם הוא צריך להבין את האפשרות השנייה. הוא הולך לעבודה, המחשבה שיש לו בראש זה כי אני לא רוצה להגיע למצב של אימות ברעב, אני רוצה שיהיה לי כסף כדי לקנות אוכל, זה הבסיס. אז פתאום, עכשיו, אז פתאום הוא רעב, אז מה, להגיד לו, טוב, תגיד לו, אכפת לי שאני רעב, אבל הוא לא יכול להגיד כזה דבר. כי זהו, אז הוא עושה בניגודים. עכשיו, אז איך מתמודדים עם זה? איך מתמודדים? אז מה הפתרון? אומרים את האמת. מה האמת? האמת היא שלהיות רעב. יש בזה גם טוב וגם רע. עכשיו, כל דבר יש יסרון ויתרון. יפה, יפה. קלטת העניין. אוקיי, מה זה אומר? מה האמת? האמת, אתה צריך להגיד לעצמך את האמת. האמת היא שלהיות רעב זה גם טוב, זה גם רע, וזה גם לא משנה. למה להיות רעב זה רע? כי זה כואב, כי זה יגרום לך למות יותר מהר. זה מציק. כן, למה זה מציק? כי זה לא נעים, כי זה עושה לך רע. מצד שני, זה גם טוב שאתה רעב. למה זה טוב שאתה רעב? כי זה עושה לך רע. אולי בסוף תגיד לא רוצה שום דבר ותהיה מאושר. צריך לזכור את זה. אבל זה יעזור טיפה. אבל אנחנו כל הזמן מתחילים בשכל. רגע, חכי, חכי רגע, חכי, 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 חכי. עכשיו אנחנו הולכים פה לשילוב, תתרכזו טוב, לשילוב של היחסי והמוחלט. מה זאת אומרת? אם בן אדם הולך לעבוד מתוך מחשבה שאומרת להיות רעב זה רע, ובשום פנים באופן להיות רעב זה לא טוב, אז ברגע שהוא רעב הוא לא דרך להתמודד עם זה. כי הוא מאמין שלהיות רעב זה רע, ואם לא יהיה לי כסף זה רע, ואם אני יכול זה רע, ולכן אני הולך לעבוד, ועכשיו הוא רעב והוא נדפק. אבל אם בן אדם אומר...